אמר אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יתמה בעמם. אמר רבי לוי, בשביל יראה שירא אהרון לפני הקדוש ברוך הוא, זכה וניתנה לו הפרשה הזו שאינה זזה ממנו ולא מבניו ולא מבני בניו עד סוף כל הדורות. באיזו פרשה? זו פרשת המת, שנאמר, ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יתמה בעמיו. עד אהוד הכתיב, יראת אדוני טהורה עומדת לעד. ויש להבין, מה זכות היא לאהרון ולכל זרעו כמוהו שאסור להם לטמא למתים? מהו הקשר בין יראתו הטהורה לבין המתנה שבפרשה זו על איסור ההיטמאות למתים? אז רבי לוי מלמד אותנו שאהרון הכהן היה ירא והיה לו יראה, הוא היה ירא מלפני הקדוש ברוך הוא, ובזכות זה ניתנה לו פרשה זו. איזה פרשה? לנפש לא יתמה בעמיו, שבזכותו אינה זזה ממנו ולא מבניו ולא מבני בניו עד סוף כל הדורות, והכל בזכות יראת השם הטהורה שהיא עומדת לעד. ונשאלת השאלה, מהי הזכות לאהרון וכל זרעו שעשו להם להיטמא למתים? איזה זכות זו? ומה הקשר בין היראה הטהורה לבין המתנה שבפרשה הזו על איסור היטמאות למתים? ונבהר על פי הנאמר בחינוך במצווה עין רש, שלא ייכנס כהן גדול באוהל המת ואפילו לשישה מתי מצווה. זה אביו ואמו ואחיו ואחותו ובנו ביתו. משורשי המצווה שעניין הטומאה להתרחק, ראוי להתרחק מן הכהנים שהם קדושים. עניין הטומאה ראוי להתרחק מן הכהנים שהם קדושים, שהם עושים מלאכת השם יתברך תמיד. והכהן הגדול הנבדל להיות קודש הקודשים, להיותו קודש הקודשים, אם היא אותו בעל גוף, אף על פי שהוא עדיין בעל גוף, נפשו תשכון תמיד בתוך המשרתים העליונים. הוא נמצא במדרגה של המלאכים. על כן, לא תחוש התורה עליו להתיר לו טומאה לעולם ואפילו בקרובים, כמו לכהנים אדיוטים, שריחם רחמנה עליהם, שישפחו נפשם בבית המת, כי יחם לבבם על קרוביהם. מה שאינו כן בכהן גדול, כי מרוב דבקות נפשו למעלה, יתפשט לגמרי מטבע בני איש, וישכיח מלבו כל עסק עולם הזה הנפסד. ועל חברת הקרוב לא תבהל נפשו, כי כבר הוא נפרד ממנו בעודנו בחיים. יא בבאי, איזה יסוד מביא פה החינוך. אז אומר החינוך שמשורשי המצווה, למה לא יתמה הכהן הגדול לנפש? אז הוא אומר, כל עניין הטומאה ראוי להתרחק מן הכהנים. למה? כיוון שהם קדושים. במה הם קדושים?
הם עושים מלאכת השם יתברך תמיד. זאת אומרת, הם פרושים מהעולם הזה. והכהן הגדול, שהוא הנבדל להיותו קודש הקודשים, הוא בעצמו, לכן הוא מתאים להיכנס לקודש הקודשים, הוא בעצמו עם היותו בעל גוף, למרות שהוא בעל גוף. נפשו תשכון תמיד בתוך המשרתים העליונים. הגוף שלו פה, אבל נפשו איפה? על כן, לא תחוש התורה עליו להתיר לו תומעה לעולם ואפילו בקרובים. זאת אומרת, כשהתורה אומרת שאדם מתאבל ויתאמה למתים, אז היא חשה, היא מרחמת עליו, כדי שיהיה לו התבוננות בעולם הזה, בהבלה, כדי שיוכל להתקרב עוד יותר לבורא. אבל אצל הכהן הגדול, כיוון שהוא בעצמו כבר הופך להיות קודש קודשים, אז התורה לא חשה עליו להטיל לו תומה לעולם, לעולם, ואפילו בקרובים. כמו למשל שהתורה כן התירה לכהנים הדיוטים פשוטים, שריחם עליהם הקדוש ברוך הוא, כדי שהם יוכלו לשפוך את נפשם בבית המת, כשיהיה חם לבבם על קרוביהם. אבל זה לא נכון בכהן גדול. כי כהן גדול, מרוב דבקות נפשו למעלה, הוא מופשט לגמרי מטבע בני איש. והוא בכלל שוכח מכל העולם הזה הנפסד. מה לא לעולם הזה בכלל? ועל חברת הקרוב, גם להיות בחברת קרוב בעולם הזה, לא במצב מיטה. לא תבען נפשו. יו, לא ביקרתי את דודה שלי. לא, עשיתי ככה. יו, זה. ועל חברת הקרוב לא תבען נפשו, כי כבר הוא נפרד ממנו. בעודנו בחיים. כבר בחיים, הרי הוא תפוס למעלה. הוא בכלל לא חש מה למטה משכולם. יו, יו, יו. אין לו יו, יו. הוא למעלה. כשאחותו של הגאון מבין לבעל לבקר אותו אחרי 50 שנה. אז אחרי 50 שנה הוא לא יותר מדקה, פחות אפילו. שלום עליכם, מה שלומך, תהי בריאה, להתראות בעולם הבא. ביי. זהו. מה עוד יש? גל וגלת? מה? מה מזג האוויר? איך אצלכם? איך זה? מה זה? מה? מה זה מעלה? מה זה מוריד? בן אדם מלאך. בן אדם מלאך. למדין אנו מכאן. כי כל העניין שצריך לטמא למתים בא כדי שהאדם יתעורר מדמיונו. אדם חי בדמיונות. איזה דמיון? שאם הוא חי ובריא עכשיו, כאילו זה יימשך לנצח. הוא מסיח את דעתו מכך שהוא בן תמותה. בכלל לא מעלה בדעתו. וכתוצאה מזה, הוא ממעט ומקצר מעבודת השם יתברך, כי מה בוער? יש עוד זמן. הוא לא הולך למות בכלל. יש לו זמן. אבל אם הוא במגע קרוב עם המת, התרע שמישהו נפטר, והוא נמצא במגע קרוב עכשיו, הוא רואה מול עיניו את קרובו, שהיה בעל מרץ וחריצות ואמביציה, היה שקוד על מלאכתו, והיה שקוד על הרמת כבודו, והנה הוא מוטל מת, ללא כל תנועה, והשאיר את כל יגיעו בעמלו לאחרים, ונפרד בעל כורחו, מתאהבות החיים לעולמים. בעל כורחו. סילקו אותו בכל העניין. מה נשאל לו? רק רכושו הרוחני. אם הספיק משהו לאסוף, זה מה שיש לו. זה הדבר היחיד שמלווה אותו, מגן עליו, לעת שיעמוד בדין, והדין הוא לא קל בכלל, לא קל בכלל. או, אז מההתבוננות הזאת, שהוא נמצא בסביבת המת, זה נוגע מאוד לליבו, ומזה מתעוררת מחשבתו, ומגיע לידי חשבון נפש, ולהרהור תשובה, ולתיקון המעשים, ולהתעלות למעלה מדרגתו. זה עם בעל נפש הוא.
אם לא, אז אולי הוא יוריד כמה דמעות וזה פה ושם. כי עכשיו לא יהיה לו עם מי לשבת לאכול גת. אז זה בעיה. אז יש אחד שלוקח מזה את מה שצריך. יש אחד רק אומר מסכן, מסכן, אוי אוי אוי, אני אומר לך, כמה הוא רצה כך וכך וכמה הוא רצה. על מה מדברים? לא, שהוא רצה לסיים את השעס, ורצה זה. הוא רצה לסיים עוד קומה, רצה לסיים עוד זה, רצה לנסוע לחוץ לארץ, לא הספיק, מסכן, כמה הוא רצה. נמצא שהחיוב שחייבה תורה להיטמא למתים. על אלו הקרובים, זה בא מזה שהתורה דווקא הקפידה עליהם, שיתמאו למתים, כדי שיבואו לחשבון נפש, ויפסיקו את המחשבות וההרגלים שהתרגלו רבות בשנים. הנהגה זו הנהיגה תורה לאלו בעלי הדרגה הנמוכה, לאנשים הזקוקים לאיזו סיבה, של תוכחה והתעוררות כדי שיבואו לחשבון נפש. אנשים שאלמלא הלחץ כמו זה שנפטר לא מת והסיבות שהביאו לכך, כי אז היו שקועים תמיד בתרדות ולא באים לידי חשבון. אז מה עושה למה כזה? פסק זמן, שבוע הפסקה, שב ברצפה, תקשיב מה שאומרים לך אנשים שבאים, תתחיל לחשוב, תסתכל, זה יכול לקרות לכל בן אדם. אבל לגבי בעלי עלייה, המעוררים תמיד את עצמם, הם לא מחכים שיבואו להם סיבות צדדיות, כמו נפטרים וזה, של צרות ויסורים במקרים רעים, כמו מיתת בני אדם הקרובים, כי הם לומדים מוסר, והם חשובים בכל יום בענייני הנצח. ולכן הם טרודים בעבודת השם ללא הפוגה. הם יודעים ומרגישים כי האדם הוא מוגבל בחייו בעולם הזה. ויבוא יום שיפרד מהעולם הזה מקרוביו ומשפחתו. וכי הרכוש היחיד שיקח עמו, הם תורתו ומצוותיו. הם שילבו בדרך, והם יגנו עליו ליום משפטו. ותמיד אבלו בליבו, תמיד אבלו בליבו, תמיד הוא אבל, לא צריך לראות נפטר בשביל להיות אבל, הוא תמיד באבלו. כמו שאמר בחובת הלבבות, הפרוש, האדם בעל המדרגה שנקרא פרוש, פרוש מאבלי העולם הזה מתענוגותיו, צהלתו בפניו ואבלו בליבו. מה שאתה רואה בחוץ, זה לא מה שיש בפנים. את האבל שיש לו על אפסיות העולם הזה, על ההבלים של העולם הזה, זה אצלו בלב. כלפי חוץ הוא מראה לכולם, הכל בסדר, מתחבר לכולם. הוא לא רוצה לגרום לאחרים שיהיו במצב כזה ואחר, אלא אם כן זה תוכחת מוסר ועניינים. אבל הוא רואה, מתאבל עולם הזה, כמה מושך את האנשים, כמה מפיל אותם חללים, כמה סוחב את האנשים בשערים לא טובים. אז הפרוש צהלה בפניו, באבלו, בליבו. איי, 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 דוד המלך, דוד המלך עליו השלום, השם אמר לו, אתה לא תבנה לי בית, אתה לא תבנה לי בית, כי ידיך דמים מלאו. נו, אז הוא התייאש. לא, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, הוא ידע שהוא לא יבנה את הבית. ולמרות כל זאת הוא חסך מפיתו בתור מלך, ואת ההפרשים, את ההפרשים הוא לקח בשביל לתת שיהיה עוד כמה שקלים, כמו שאומרים, לבניין בית המקדש. הוא היה מכין כל מה שאפשר, עצים ואבנים וכל מה שרק אפשר לסייע, כדי שיבנו יהיה לפחות את הכל. אתם שומעים דבר כזה? אחד אומרים לו, אתה לא תבנה לי את הבית, אז הוא אומר, לא צריך, אתה רוצה שתבנה לו? תשמע, אתה מוכן לתת צדקה, רוצים לבנות בית המקדש, הגיע הזמן, אני? אני אמרו לי, לא לבנות, לא מתעסק בזה, יעזוב אותי, לא רוצה לשמוע שום דבר. ככה אנשים מסכנים. אמרו לו, לא, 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 לא
תשמעו את הניחום אבלים שהייתי אצל הבנים של הרב יעקב חי, נוחתו עדן. תשמעו מה הם אומרים. הוא היה צריך לשלם כסף וכל מיני דברים, לא היה מספיק כסף. היה לוקח מהחסכונות של הילדים. כמה יש לך את החסכון? 20 שקלים? תביא לי אותם. כמה יש לך את 50 שקלים? תביא. אתה יש לך 100, 1,000, כמה? תביא את הכסף. צריך לשלם לאברכים. לוקח את הכסף מכולם, משלם. עוד לפני שהוא נפטר, הוא ביקש שיביא לו את הצ'קים, שיחתום על הצ'קים, כי צריכים לשלם לאברכים בזמן. אז תביאו לי את הצ'קים, חתם על הצ'קים, שישלם בזמן. 25 שנה, יש לו שטח 3,000 מטר בירושלים, ולא יכול היה לבנות את הבניין. אף אחד משס לא עזר לו לבנות את הבניין. כולם יש להם בניינים, כולם יש להם ישיבות, כולם יש להם הכל, והוא אף אחד לא עזר לו. כמה תלמידים היו לו? אף אחד לא עזר לו. 25 שנה. שאלתי אותם, מה הוא ציווה אתכם? מה הוא רצה מכם? אמרו שיבנו את המרכז הזה. אמרתי לו, בעזרת השם אני אעזור בבניין הזה. ועוד דבר, זה הזדמנות לומר, הם צריכים להוציא ספרים. כל ספר, הם אמרו לי, עולה בסביבות 80,000 שקל. כל בן אדם שיוכל לתרום 1,000 שקל להם, שיוכלו להוציא את הספרים שלו, תהיה לו זכות בעמדת התורה, בטהרה, בקדושה, באמיתותה, בעיונה, בדקדוקה, במסירות נפשו, שהוציאים את דם חלבו. כל מי שיתרום להם 1,000 שקל, אשרה ואשרה חלקו, ברכתי תלווה אותו. לעשות נחת רוח לנפטר שלא זכה להוציא ספריו בחייו ולא לבנות שום דבר. עכשיו שזה הזמן שנחזיר לו על מה שהוא עשה בשביל כל עם ישראל. אז כל אחד ייקח לתשומת ליבו, ואם הוא לא יכול בעצמו, אפילו פחות מזה, ואם לא, יגיד לאחרים. עד שנוכל לזכות לראות בחנוכת הבית הזה. מרכז התורה, הוא שהתחיל את השיעורים בירושלים, ואחריו התחילו האחרים, ואז עשו את מוסיוף, ואז עשו את היזדים, ונהיה שיעורים מכל ירושלים, הידועה מפורסמת, שיעורי תורה, כמעט 24 שעות, וכו' וכו'. זה הכל הוא. אבל אין מי שמוכיר ואין מי שמייקר. ככה זה העולם, עולם החרטות. אבל בעלי עלייה שמעוררים תמיד את עצמם, אינם מחכים שיבואו להם סיבות צדדיות של צרות ואיסורים ומקרים רעים, כמו מיתת בני אדם או קרובם, כי הם לומדים מוסר וחושבים בכל יום בענייני הנצח. יודעים ומרגישים כי האדם הוא מוגבל בחייו בעולם הזה, ויבוא יום שהוא ייפרד מהעולם הזה, מקרוביו וממשפחתו, וכי הרכוש היחיד שיקח עמו הם מתורתו ומצוותיו, הם שילבו בדרך, הם שיגנו עליו יום משפטו, ותמיד הם לא בליבו, תמיד, לא צריך מקרים כאלה בשביל שיהיה במצב שצריך להגיע אליו. כמו שאמר בחובת הלבבות, הפרוש צהלתו בפניו ואבלו בליבו. וכיוון שאדם זה מעורר תמיד את עצמו, הרי למותר הוא להביא עליו גורמים אחרים להתעוררות. לא צריך, הוא כבר מעורר את עצמו בכל רגע. ואין עליו מהחיוב להימצא קרוב למתים בשביל להתעורר. כמו שאמרו, טוב ללכת אל בית אבל, ללכת אל משתה. לא צריך הוא. ולכן הקפידה התורה שדווקא הכהנים ההדיוטים, הפשוטים, הם יתמעו לקרוביהם, כי אין מעלתם ודרגתם גבוהה כל כך, שהם יוכלו מעצמם להתעורר ולפחד על החרית וקץ חייהם. אבל הכהן הגדול, שהוא מרומם מעם, ותמיד עסוק מחשבות גבוהות, הוא מופרד מחברת בני אדם. הוא מובדל בקדושתו ומחשבתו. הוא אינו צריך לסיבת המתים כדי שיעורר עצמו לזכור את יום המוות.
זה גם מה שנאמר על אהרון עליו השלום. כיוון שירא מהקדוש ברוך הוא, שהיה אדוק, תפוס כל כך בקדוש ברוך הוא, מרומם ומנוסה מכל חושי העולם הזה, הפריש עצמו והתייאש מכל התענוגים החומריים, ומחשבתו מהלכת תמיד במרומים וברעיונות שמימיים. לכן זכה לפרשת שלא לטמא למתים. הוא זכה לא לטמא למתים, הפרשה הזאת על שמו. ולא נאמרה למה? בגלל שהוא היה מורם מעם. הוא לא צריך את זה. הוא לא צריך את ההתעוררות הזאת. הוא הגיע על דרגה שאינו צריך לסיבות ולמעוררים המזכירים את המוות ואת הנצח. שכן מחשבה זו, בהרגשות האלו הוא קנה בנפשו מעבודת עצמו. הוא השכיל כבר לנטוע בתוכו את ההרגשה הזאת, לנטוע כבר נטועה בו. ואם כן, אסור לו להתאמה למתים. כי מעצמו מתעורר לרעיון הנצח והסוף המוגבל של חיי העולם הזה. ופרשה זו אינה זזה מכל הכהנים הגדולים שבכל הדורות שיהיו בתרוממות מעל הסיבות הטבעיות. זאת אומרת, כאילו בכל דור יש רק בן אדם אחד מורם מהעם שהוא לא צריך את המין. עזוב אהבת הברואים ואהוב הבדידות. במקום ללכת לחתונה עם זמרים פסולים בריקודים מעורבים או בישיבה מעורבת, כדאי שתשאר בבית, תתבודד ותחשוב כמה אנשים טיפשים ומאבדים את עולמם. רק עצם זה שיש עכשיו חתונה כזאת, אתה צריך לשבת בבית לבד ולבכות, איך אנשים אהבלים ומחפשים מתרים ויש שנותנים להם גם. אז תשב, תתאבל על כולם. עזוב אהבת הברואים, אהוב הבדידות. ככה אומר בעל חובת הלבבות הקדוש. ועד כמה גדולה ומועילה ההתבודדות, אפילו לאנשי המעלה, אפילו לנביאים, אפילו לנביאים, ההתבודדות כמה היא מועילה. רואים את דברי הזוהר הקדוש פרשת בשלח על אלישע. אלישע הנביא, נביא כבר. כתוב ויגש גחזי להודפה. ויאמר איש האלוהים הרפה לה. מה ישנה אחד אמר איש האלוהים? וכד הווה במטה אלישע. למה כשהוא נמצא בעיר אתה קורא לו אלישע? ולמה התורה קורא לו עכשיו שהוא לא נמצא בעיר קורא לו איש האלוהים? אלא אך ודאי, אלא כך הוא הדבר בוודאי. איש האלוהים פה זה ודאי. למה דהכה וחזה דוכתה ולא במטה? ולא בשעתה דהווה בני נביאי כמה. דווקא פה עכשיו שהוא חוץ לעיר, הוא רואה את מקומו מבחינה רוחנית, אבל לא בעיר. ולא בשעה שבני הנביאים לפניו. אפילו שבני הנביאים לפניו, זה מוריד אותו במדרגה. ההתעסקות עם בני אדם, היא משפיעה. הוא יוצא מחוץ לעיר, ואז הוא רואה דוכתה. אפילו נביא וקדוש כמו אלישע. אם הפריש את עצמו להתבודד בהר, כבר הוסיף מעלה לעצמו ונקרא איש האלוהים. יותר ממה שהיה בעיר, מעורב בין הנביאים. זאת אומרת, אפילו חברת הנביאים לא עוזרת לו. אבוך. מה שהוא מתבודד, עוזר לו לעלות עוד יותר. אנחנו, אם נתבודד, נרד מדרגה. כי ניכנס למחשבות חרבתיתה. אבל אם נהיה בחברת החכמים, אז יש סיכוי אולי עוד שנתאזן כמה זמן. אבל אצל בעלי המעלה זה בדיוק כפוף. מצינו בירושלמי בנזיר, על רבי זערה, שרע בדיבורי. הוא היה מספיד את אחד המתים, בתוך כדי ההספד הוא נפל על הרצפה.
אתון, בעיה מזקפונה, והשכחונה עני. נכנסו, רצו להקים אותו, מצאו אותו חלש, ומחמת חולשה נפל. לא יכול לעמוד על הרגליים. אמרו לו, מה הוא אכן? מה זה? מה קרה? אמר לו, לתננן, והחי ייתן ליבו. אנחנו למדנו, שנינו, החי ייתן ליבו, עכשיו אני מספיד, אני מדבר על המת, נתתי ליבי, בשביל מה באנו לך? באנו בשביל לתת על ליבנו את עניין המיטה, לכתיב החי ייתן ליבו, ומרוב העיון, ומרוב שימת לב לדברים, נחלש כל כך ונפל. לא יכול להחזיק מעמד.